גם כן אפשר להגיד שזה לא נכון, כי אפשר להגיד שזה הכל אקראי בכלל, אבל אני אומר, בתוך האקראי הזה גם יש איזה סוג של רצף. עכשיו, בפשיטות, מה זה נקרא לאהוב? מה זה לאהוב? תראה, מה אתה שאלת? אתה שאלת למה אני אוהב את זאת ולא אוהב את זאת. זאת בעצם השאלה, למה אני נמשך לזאת ולא נמשך לזאת? עכשיו בוא ניקח את זה. מה זה נמשך רוצה? מה זה רוצה אוהב? אוקיי? עכשיו, מה זה אוהב? מה זה אוהב? מה זה אוהב? עכשיו אתה מרגיש יותר טוב לך. יפה, אוהב פירושו מרגיש יותר טוב לך. אבל לא יותר טוב. לא, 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 באופן יחסי למשהו אחר. לא, תקשיב. אם אני אתפגש עם X, עם בחורה, נגיד עם ה-X, ומתי אני אתפגש עם בחורה חדשה, אני אסבול הרבה יותר פה מאשר עם בחורה חדשה. נכון. ובכל זאת אני עדיין אוהב אותה. כן, הבנתי. אז אני אסביר לך. למה? זה בדיוק נכון. יפה, אז עכשיו אסביר למה זה נכון. מה? אז אני אסביר למה זה נכון. אז תקשיב, בעיקרון, לאהוב זה פירושו שיותר טוב לך. אבל אתה אומר, אבל איך יכול להיות, אבל כל פעם, אבל אני עושה דבר, אבל אתה אומר שאתה עושה דברים שגורמים לך, שאתה אוהב אותם, הם גורמים לך להרגיש רע מזה שאתה אוהב אותם בכלל. לדוגמה, האהבה שלך לאקסיט שלך ממלאת אותך. אז למה אני אוהב אותה? הרי אם אני מחפש רק להרגיש טוב. גם היא עצמה ממלאת אותי. בלי שום קשר ל... לא, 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 עזוב, עזוב, מדברים עליך, מדברים עליך. מדברים עליך, זה שאתה אוהב אותה, זה גורם לך להרגיש רע, והשאלה היא אם אני אוהב, אם זה גורם להרגיש רע, ואני מחפש להרגיש טוב, אז למה אני אוהב אותה? אז זה גורם... קודם כל, שים לב לשאלה עוד פעם. אם שאתה אוהב אותה, זה גורם לך להרגיש רע, אם כן, למה אתה אוהב אותה? אבל נסביר את זה. אם אנחנו מניחים שאתה מחפש להרגיש רק טוב, אז באמת השאלה, אם אני מחפש להרגיש רק טוב, אז למה אני אוהב אותם זה גורם להרגיש רע? אבל מאוד יכול להיות שאתה מחפש גם להרגיש רע. זו גם אופציה, יכול להיות, הנה, והנה ההוכחה שאתה מחפש להרגיש רע. אמרת, תוכיח לי שאני רוצה לסבול. הנה, אתה בא, אתה רוצה לסבול. יפה. הנה, זאת ההוכחה. לכן אתה מבין שזה יעשה לך רע? ואתה אומר, בוא נעשה רע. לא, אבל אם הוא היה יודע שזה יעשה לו תמיד רע, הוא לא היה הולך לשם. לא, לא תמיד רע. נכון, רגע, שנייה, זה אחד. אז זה בגלל שיש את הציפייה שיהיה טוב, הנקודה... לא, בגלל הציפייה, לא בגלל הציפייה, לא משהו אחר. עכשיו, דבר נוסף שזה יותר כיוון... אחד, זה אתה רוצה גם להרגיש רע, הנה דוגמה. שתיים, כשאתה אוהב דבר שגורם לך להרגיש רע, זה גורם לך להרגיש רע רק ברמת המודע שאתה מוכן להודות בו. אתה בתפיסה שלך, אתה אומר, הנה, זה עושה לי טוב, זה עושה לי רע. אבל בתת מודע שלך, זה עושה לך הרבה יותר טוב מאשר אם לא היית אוהב את זה. לדוגמה, האקסיט. בוא נדבר עליה. כשאתה חושב עליה, זה עושה לך רע, מזה שאתה לא יודע מה לעשות איתה, להיות איתה, לא להיות איתה, רוצה, לא רוצה, כן רוצה, עושה לך רע. אבל בתת מודע שלך, כשאתה חושב על האקסיט שלך, זה עושה לך מאוד טוב. למה? כי התת מודע שלך משלה אותך שכאילו אתה איתה, ואז עושה לך תחושה של טוב. ובשביל התחושה של הטוב הזאת שאתה מפיק, מזה שאתה חושב עליה, בשביל זה אתה מוכן לסבול. זאת אומרת, זה לא שזה עושה לך רע. זה עושה לך רע. אבל בתת מודע זה עושה טוב, אתה רק לא מוכן להודות בו. מה הבנת? אני שבעצם, אני אגיד את זה גם על עצמי ספציפית. ברור על עצמך. שברגע שתת מודע שאני חושב עליה, או אפילו לא תת מודע, אפילו במודע כשאני איתה, או איזושהי תקשורת, אז... אז אני כביכול איתה, ואז אני מקבל את עצמי יותר, וזה הפקה, זה מה שאני מפיק טוב מזה. ולמרות שזה גורם לך לסבול, מאותו סיבה שאתה עובד, למרות שזה קשה. כי זה נותן לך בסוף משהו. לא, לא משהו, הוא נפגש איתה, אז נהיה לא רע. לא, לא מפליג, אפילו שהוא חושב עליה, אפילו שהוא חושב עליה. אם הוא לא ייפגש איתה, אז הוא ירגיש גם רע. כי הוא אומר, מי נפגש איתה, הוא ירגיש יותר רע. לא, תקשיב, זה לא בגלל המסתדר. גם אם הוא יודע שזה לא יסתדר, אבל האשליה שלו, שכאילו היא איתו, וכאילו היא רוצה אותו, וכאילו זה וכאילו זה, זה מביא לו יותר תועלת מאשר המציאות המראה שהיא לא רוצה אותו. זה הסיפור. זה סוג של הכחשה עד חדה. למה בכלל צריך לרצות מישהו? ולמה כאילו הדבר הזה פעמים מתאהב באיזה דבר? אז בוא נראה. מישהו, לרצות מישהו שהוא יגיד לי, זה חמוד את הזמן, לא קטע את הזמן, מי אתה, אני אוהב אותו עכשיו. אוקיי, אבל אתה עדיין כזה, לא? באיזשהו מקום, כן. אבל אתה מסביר לך למה, כדי שלא תתחיל לצחוק עוד יותר, בסדר? אותו דבר גם זה על כסף. אנחנו נסביר. סבבה.
אבל זה לא משנה, אבל תחשוב על זה אפילו הבריאות שלך, אז אני יותר בריא וזה, ואז אני אחי יותר. נו, על מי אתה עובד? הרי בסוף אתה תמות בכל מקרה, מה הסיפור שלך? כאילו אפילו הבריאות שלך, אתה אומר, כן, אני אוכל יותר טוב, יהיה לי טוב, מה הסיפור? ואם תאכל פחות טוב, מה יקרה? אז תמות קודם, מה הסיפור? אבל זה כל תלות, זה כל תלות, זה כל תלות. עכשיו בוא נתקדם, עכשיו בוא נתקדם. עכשיו, מה גורם לכך? לסכם את זה, בעצם אני אוהב אותה בגלל הדברים הטובים שהיא נותנת לי. אני אומר שכמה אפשרויות. אחד, אתה לא בהכרח רוצה להרגיש רק טוב, ולכן אתה מאמלל את עצמך. שתיים, אתה רוצה להרגיש טוב, ולחשוב עליה זה הרע במיעוטו. או במילים אחרות, זה הכי טוב שאתה יכול להשיג. ולמרות שזה עושה לך רע, אבל באמת זה בכלל עושה לך טוב, ואתה מודע, והטוב שזה נותן לך ואתה מודע, הוא יותר גדול מהרע שזה עושה לך במודע. ואם זה היה הפוך, אז פשוט המוח שלי אומר, אתה לא אוהב את זה? ואם זה היה הפוך, למה שאתה אוהב את זה? אתה אוהב את מה שעושה לך טוב. עכשיו, גם אם יש לזה עלויות. זה מוחלט? אתה אוהב את מה שעושה לך טוב? לא, לא, למה? כי אתה גם רוצה להרגיש רע. אבל זה כן מוחלט, כי אתה רוצה להרגיש רע, כי זה עושה לך טוב. טוב, עכשיו תסתכל. עכשיו בוא נפתח את זה עוד טיפה. בעיקרון, איך עובד מנגנון ההתאהבות בכלל? זה עובד הכל בצורה אסוציאטיבית. מה זאת אומרת בצורה אסוציאטיבית? המוח של הבן אדם עובד בצורה אסוציאטיבית. שאומרים לך את המילה שולחן, מה זה שולחן? שולחן זה צליל, שולחן, שלוש עברות, צליל, שאסוציאטיבית מתחבר לך בראש מה זה שולחן. כאילו, אם לא היית יודע, אם לא היה לך שום אסוציאציה למילה שולחן, לא היית יודע מה זה שולחן. אסוציאציה קשר, מחשבתי. עכשיו, רואים לך נעל, אסוציאציה, כל מה שאתה יודע על נעל, ואז... עכשיו, זה דבר ראשון, איך המוח עובד. עכשיו, איך נוצר הרגשות שלך כלפי הבחורה? איך זה נוצר? או כלפי מישהי, לדוגמה. אתה נגיד רואה מישהי. עכשיו, הראש שלך ישר מתחיל להביא אסוציאציות. מה זה אומר אסוציאציות? גם דברים שקרו לך בעבר, גם דברים שאתה חושב שיקרו לך בעתיד, גם דברים שקורים לך בהווה. היא נראית ככה, ואז זה מזכיר לך איזה פרסומת, וזה מזכיר לך שרצית להזדהות עם הוא בפרסומת, ואז אתה אומר, זה קורה בחלקיקי שניות על מיליוני כיוונים. נו, זה הדניות. נכון, נגיד, כן, עכשיו, ככה זה עובד. אתה נגיד, ראית איזה פרסומת, היה את הרכב, היה את הבחורה, רצית את הרכב יותר מאשר את הבחורה, ראית את הבחורה, רצית את הבחורה בגלל שרצית את הרכב. תמיד, אז הפכתי את זה עכשיו. עכשיו, מה אני מנסה לומר? עכשיו, ותשאל, ואיך נוצרות האסוציאציות עצמן? לכן קודם כל זה הסיבה שבן אדם אחד אוהב נגיד נמשך לזה ונמשך לזה, ולפעמים אתה באותו יום בבוקר נמשך לזאת ובערב שונא אותה ורוצה אחרת בכלל, כי בבוקר אסוציאטיבית רצית להרגיש משהו מסוים, ובמוח שלך זה יתחבר לך לצורה הזאת. כאילו בסופו של דבר זה הכל משחק של צורות. מה זה? זה צורה. כל דבר זה צורה, דמות. שאתה בראש שלך, בקופסה במחשב, יש לך תכנות. אתה רואה צורה כזאת, זה ככה. אתה רואה צורה כזאת, זה ככה. אתה רואה עיגול, זה ככה. אתה רואה ריבוע, זה ככה. הכל זה צורות. עכשיו, ואם הצורה הזאת גם מדברת איתך, ועושה צלילים, וזה וזה, אתה בכלל... כי בסופו של דבר, זה רובוט. רובוט מדבר. אם נגיד עכשיו נעשה לה מיוט, היא רובוט. עכשיו נתחיל על זה, הפעלה, היא רובוט מדבר. אז אתה יכול להגיד שאתה בסך הכל הוא ימצאו באינטראקציה דינמית, והוא משתנה כל הזמן. רגע, לא, חכה רגע, שנייה. עכשיו השאלה נשאלת היא, מה אמרנו? הכל זה עניין של אסוציאציות. נגיד שאתה תראה מישהי שדומה לאקסיט שלך, אז תלוי מה אתה מרגיש כלפי האקסיט שלך, ולפי זה אתה תרגיש כלפי הבחורה. עכשיו, השאלה נשאלת זה איך נוצרות אסוציאציות עצמם. למה מלכתחילה בשעה 7 רצית ככה, בשעה 8 רצית ככה? למה מלכתחילה זה ככה? ולמה בכלל הבדלת בין דבר לדבר? אז זה עובד ככה. קודם כל, המנגנון שלך, תראה, שאתה נולד, אין לך שום העדפות בעקרון. אתה נולד בלי העדפות. אם היו אומרים X, נגיד שיש לך העדפה בסיסית שאתה לא רוצה כאב. נניח, בסדר? למרות שאם היית נולד לעולם שבו כאב זה ערך עליון, אז היית גם רוצה כאב. אבל נניח שאתה לא רוצה כאב, זה נגיד זה, אבל אין לך עדיין סוג של משיכה לזה, לזה, לזה. עכשיו, אצלך במנגנון שלך, אתה מפתח אמונות. מה זה אומר אמונה? אמונה פירושו דבר ללא שכל, דבר ללא סיבה. שכל זה משהו שאפשר להבין אותו הגיוני. אמונה זה משהו שאין בזה סיבה, ככה אני מאמין, בלי סיבה, ככה אני רוצה. עכשיו, אתה במהלך החיים, בתוכך נוצרות אמונות. איך נוצרות? שאלה אחרת. נוצרות אמונות שאומרות, אני מאמין שאני צריך להצליח. אני מאמין שאני רוצה ככה. אני מאמין שאני רוצה ככה.
ועכשיו, על בסיס האמונות האלה, נוצרת המשיכה שלך, לפי האסוציאציות שלך לאמונות שלך. זאת אומרת, קודם כל יש לך אמונה שאומרת, אני מעדיף חוף, כאילו, קודם כל יש לך את האמונות הבסיסיות, שאת זה אתה רוצה ואת זה אתה לא רוצה, למה? כי ככה אתה מאמין. ועכשיו, מה שמזכיר לך את האמונה אתה רוצה, מה שנותן לך, כאילו, עכשיו אתה רואה מישהי, אתה אומר, וואלה, זה מתחבר לך בראש שאתה רוצה את זה, למה? בגלל שיש לך אמונות. ואם זה מתחבר לך לאמונות שאתה לא רוצה, אז אתה לא רוצה אותה. לדוגמה, יופי זה טוב, כי הוא זה רע, לא, בוא נדבר על יופי ספציפי. למה אתה בזה? בוא ניתן את זה. יופי ספציפי. בוא ניתן את זה. אני אחי, לומדים איזה טוב. למה? בוא נדבר על זה. למה אתה חושב? לא, סתם אני אומר. לא, אבל לא תגיד סתם. בוא נדבר. ואז אתה בוחר מישהי שטועד את האמונות שיש. בוא נדבר על זה רגע. למה? תן דוגמה. איזה סיבות ניסן צבעי שיער? נגיד בלונדיני. מה היתרונות ומה החסרונות? זה הכל בראש. זה הכל בראש. הכל זה מה ש... עכשיו, דרך אגב, תלוי גם באיזה מדינה. תלוי גם באיזה הקשר. כי יש מדינה שנחשבת יפה, מדינה נחשבת מכוערת. ויש מדינה שנחשבת יפה עבור דבר אחד, נחשבת מכוערת עבור דבר אחר. תגיד, תלוי לאיפה אתה רוצה להביא אותה. אתה רוצה להביא אותה להורים או רוצה להביא אותה לחברים? אתה מבין? גם תלוי לאיפה אתה רוצה להגיע איתה. נכון. בסדר. עכשיו, למה, מה ההבדל?